יהיה לך רע, נכון? עכשיו השאלה נשאלת היא, למה אתה חושב שאתה, שרק אם אני אעשה את מה שאני רוצה בלי עקבות, יהיה לי טוב? למה? למה, למה, למה? שחרר, תגיד, וואלה, חשבתי, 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 גם אם אני אעשה את מה שאני עושה עם עקבות, או גם אני אעשה מה שאני לא רוצה, גם מתאים לי באותו מידה, לא אכפת לי. מה אכפת לכם אם אתה עושה את מה שאתה רוצה או לא? בגלל שאתה יכול פשוט, נראה לי חוויות, ולעבור דברים, ולהרגיש דברים, ולחוות דברים. מה קשור חוויות? אתה בכל מקרה חווה חוויות. אני תלו מצא. מה קשור עכשיו חוויות? אני שאלת, הבנת מה שאלתי? אתה הבנת מה שאלתי? למה? למה אתה חושב שרק אם תעשה את מה שאתה רוצה בלי עקבות, רק אז יהיה לך טוב? למה? כי אם לא אז... לא טוב, כאילו? אז יהיה לי לא טוב, כאילו? יהיה לך לא טוב, נכון, השאלה למה? למה, למה, למה? למה אתה מתעקש להגיד, אני חייב לעשות את מה שאני רוצה בלי עקבות, למה? שחרר, תגיד, לא אכפת לי לעשות את מה שאני לא רוצה, אם אכפת. כי כשהייתי בתקופה אחרת בחיי, שהייתי יותר כזה... לא אכפת לי, כרגע, אתה כרגע עושה את מה שאתה רוצה בלי עקבות? לא. יפה, טוב לך מזה שאתה לא עושה את מה שאתה רוצה בלי עקבות, טוב לך המצב הנתון? לא. אני נותן לך פתרון מהיר, יש לי שאלה. האם אתה יכול עכשיו לגרום לעצמך לעשות את כל מה שאתה רוצה בלי עקבות? לא. אוקיי, יש פתרון אחר. האם אתה... יש עוד טריק, מה הטריק? תיפטר מהרצון שאומר, אני חייב לעשות את מה שאני רוצה בלי עקבות. תיפטר מהרצון הזה. תגיד, וואלה, לא אכפת לי, אני מוכן לעשות את מה שאני עושה עם עקבות ולעשות דברים שאני לא רוצה, ולהיפטר מהרצון. וזהו, ואז אתה במכה אחת, ניצחת את המשחק. אתה כבר לא תלוי במה אתה עושה, כי לא אכפת לך עם מה אתה עושה. אתה מבין? כן. מה אתה מבין? אני מבין שבשביל לא לסבול מרצון מסוים, צריך להשתחרר. או להשיג אותו, אבל אתה צריך גם תעודת ביטוח שהוא תמיד יהיה שם, מילוי. כי יש דבר כזה, כאילו? ובגלל שאין דבר כזה, לכן יותר טוב להיפטר מהרצון. זה בדיוק הסיפור, זה בדיוק הרעיון. אז עכשיו אנחנו שואלים עוד פעם, למה אתה רוצה? אנחנו נכנסים לתוך השורש, יש שורש, יש צינור שמנו מגיע הרצון הזה. מה שקראנו קודם, יש צינורות שדרכם עובר הרצונות. תיכנס, תנסה, תקשיב, זה התבוננות פנימה לתוכך. תחווה, תרגיש, את הרצון לעשות את מה שאתה רוצה. כאילו, תנסה להרגיש, תציף בתוכך את התחושה של הרצון הזה. כאילו, תרגיש, אני רוצה לעשות את מה שאני רוצה בלי עקבות. תרגיש את זה, אתה מסוגל להרגיש את זה? כן. עכשיו תיכנס פנימה, מאיפה מגיעה התחושה הזאת? למה אתה רוצה את זה? מאיפה זה בא? אני לא יכול להסביר במינים, זה פשוט משהו שהוא מובן מאליו, שכאילו... הוא מובן מאליו? כן, אני לא מצליח, אז אני לא יכול להסביר לך למה. אוקיי. או שאני לא מצליח לראות את המינים. אוקיי, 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 בוא נניח שאתה לא יכול להסביר לי למה. עכשיו, טוב לך מזה שאתה רוצה את הרצון הזה? לא. אוקיי. אתה רוצה לדעת למה? אתה רוצה לדעת מה הפתרון? כן, מה שאמרת, אמרת... אתה רוצה לדעת מה לא, אתה רוצה מה הפתרון? אני לא יכול להסביר אותו במינים. זה פשוט מובן מאליו. לא, אתה סתם, אני באמת, אני לא מצא... אני לא מצא את המילים, אני באמת לא מצא את המילים. טוב, תקשיב. מה אני יכול לעשות? תראה, יש לי שאלה. אני לא מוצא את המילים, זה פשוט מובן מאליו. זו תשובה לגיטימית בעיניך? זה באמת. זה אמת שלי, כי אני באמת לא יכול לדעת למה. אז אני אגיד לך, אז אני אגיד לך, תקשיב. תקשיב, האמת היא, שאין לזה פתרון. אם רע לך, אז פשוט לא מוצא את המילים, זה מובן מאליו. כאילו מה, אתה לא מבין? זה מובן מאליו, זה מובן מאליו. לא, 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 לא אמרתי שזה מובן מאליו. אמר לי שאני לא מוצא את המילים להסביר. אני נתקף. תסביר, תסביר, תתחיל, תדובב את עצמך. אוקיי, רגע, שנייה, תחזור איפה ש... כמו לדוגמה, נגיד שעכשיו אתה תופס מישהו בשבי, כן. ואתה שואל אותו, מי שלח אותך? והוא לא אומר לך, מה אתה עושה לו? אם הוא אומר לך, אני לא מוצא את המילים, אני לא דובר את השפה. כן. אתה אומר, טוב, משוחרר? לא. איזה משוחרר? נכון. אתה תלמד את השפה. עכשיו, מי תפסת? מי מציג לך? הרצון שאומר, תקשיב, אתה חייב לעשות את מה שאתה רוצה בלי עקבות.
הוא תפסת אותו עכשיו, אתה אומר לו, רגע, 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 מי שלח אותך, מאיפה באת לפה? אומר לך, לא מוצא את המילים, לא יודע, אני, זה, אני מובן מאליו, אני תמיד הייתי פה. אומר, אתה לא תמיד היית פה, אתה שמישהו שלח אותך לפה. כן, נכון. מה זה תמיד הייתי פה? לא, זה מובן מאליו. זה אומר לך, אינסטינקטיבית הגעתי לפה. מה זה אינסטינקטיבית הגעת לפה? מי שלח אותך? מה האינטרס שלו? אם לא, אני הורג אותך. נכון? למרות שלהרוג אותו זה לא טוב. עד שהוא יוציא את התשובה, אתה לא הורג אף אחד. רגע, שנייה, מה אני צריך לחשוב? אמרתי לך, זה שינוי גישה. מה שאמרתי לך פעם קודמת, הרכרוכיות הזאת שאומרת, אני לא יודע, אני לא זוכר, זה אינסטנקטיבי, אין לי את המילים. ככה אי אפשר להוציא מידע מטרוריסטים. אתה צריך לתפוס אותו, אתה תוציא את המילים, וגם אם אתה אילם, אתה פה עכשיו תלמד לדבר, ואנחנו נעביר לך קורס לדבר, ואתה תשחזר את הגלגולים ותביא את האינפורמציה. אוקיי, אז מי יושב לך על הוריד? הרצון שאומר, תקשיב, אתה חייב לעשות את מה שאתה רוצה בלי עכבות. נכון, הרצון הזה. כן. אוקיי, מה הוא עושה שם? מי שלח אותו לשם? המוח שלי. עכשיו אתה מאשים מישהו אחר? לא, המוח שלי זה אני. אז למה אתה אומר המוח שלי? אמרתי המוח שלו, המוח שלי. כן, אבל למה המוח שלי? תגיד אני. אוקיי, אני. טוב, המוח שלי זה כאילו, מה אתה רוצה ממני? זה המוח שלי. זה היה נוח כזה. זה כמו נגיד שאתה מרביץ לעצמך. אני. אתה מרביץ לעצמך. למה אתה מרביץ לעצמך? זה לא אני, זה היד שלי. אני אשם. אוקיי, אוקיי. מה זה אומר? מה, אתה מרביץ לעצמך? כאילו, מה, אתה קם בבוקר, אומר, רגע, בוא נעשה רע איכשהו. או בוא נעשה משהו, ואז אתה שולח לעצמך רצונות שמרביצים לך? כנראה. זה מה שקורה. עכשיו, אם אתה בטוח שזה מה שקורה, אז זה כבר לא בעיה. לא, זה כבר לא בעיה. האם אתה בטוח שאתה זה שגורם לעצמך לרצות לעשות את מה שאתה רוצה, ואומר לעצמך, אם אני לא אעשה מה שאני רוצה, לירה? כן. אוקיי, אז מה השאלה? אז אין שום שאלה, כי זה אתה רוצה, זה אתה רוצה, אתה רוצה להרביץ את עצמך, אז מה אתה רוצה כאילו? זה רצון שלך להרגיש רע. נכון, מה שאני צריך לעשות זה לבטל את הרצון. לא, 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 אם הבנת שאתה רוצה את הרצון הזה. אין בעיה. כי אתה רוצה, אם אתה לא רוצה, אל תרצה, אתה רוצה. אבל אתה לא יכול להגיד, טוב, אני לא רוצה ו... למה, למה, למה? למה לא, אבל אמרת שאתה שולח אותו. מה זה? ממש אני שולח אותו, ועדיין אני לא יכול להגיד, טוב, מהיום אני לא רוצה, ובאמת... אז מה זה אומר שאתה שולח? אני יכול לשקר לעצמי, זה לא באמת... מה זה שולח? הוא יוצר, אתה מתכוון? זה מה שהוא אמר, שהוא שאל את שלי אותו, מה זה שולח? אוקיי, מה זה שולח באמת? אמרת, אני שולח את הרצון הזה. מה זה שולח? אתה יוצר אותו בעצם. אני יוצר אותו, כן. נו, אז מה הבעיה? לא, זה כבר לא בעיה, לא משנה, זה כבר לא בעיה. אם אתה אומר, לא, אני רוצה... לרצות ככה ולא אחרת, זה כאילו אני רוצה לצמצם את עצמי, אני רוצה להיות עבד. אבל הוא מרגיש מחויב עבד. אבל הוא סובל מזה. נכון. בסדר, אבל אתה רוצה לסבול מזה, אז מה אתה מתלונן? אין לו בחירה, אומר. אבל הוא אומר שאין לו בחירה בעצם. הוא אמר ככה, הוא אמר שרנו, מזה שהוא לא עושה את מה שהוא רוצה בלי עכבות, אבל מי שגורם לכך שיהיה משועבד לרצון של אני רוצה לעשות מה שאני רוצה בלי עכבות, זה הוא. כמו שמישהו, המנכ״ל, הולך לעבוד לאסוף את הפחי האשפה. הוא מתלונן, מתלונן. אתה אומר לו, תגיד לי, אבל למה אתה עובד פה? לך למשרד. הוא אומר לך, לא, אבל אני רוצה לעבוד פה. הוא אומר, אז למה אתה מתלונן? אתה במה שאתה רוצה, לך למשרד חזרה. הוא אומר לך, לא, אבל מה לעשות שאני עשיתי בסידור עבודה שאני אעשה את זה? אתה אומר לו, אבל אתה לא חייב, אתה המנכ״ל, אתה יכול לחזור חזרה. הוא אומר לך, לא, אבל אני רוצה לתקן, אבל אני רוצה לעשות את הסידור עבודה. ולהתלונן. לא, אבל זה סתם משוגע. כן. אבל זה סתם משוגע. גם לרצות משהו וגם מתלונן שאתה רוצה אותו. כן. כן. זה מה שקורה, זה מה שקורה. אבל אם אתה מבין את זה, זה כבר לא בעיה. אם אתה באמת מרגיש, אני זה שבוחר את הרצון שלי, אז בזה נפתר הבעיה. אבל כנראה שאני לא נמצא בשלב, טוב בלי כנראה, אני לא נמצא כרגע בשלב שאני בוחר את הרצונות שלי. הוא מרגיש שהוא בוחר את הרצון. אני מבין מה שאתה אומר. רגע, שאלנו אותך מי, אז מי שלח את הרצון? אתה אמרת שאתה בוחר אותו. אני בוחר... אז מי בוחר אותו? לא אתה? אני
אני, או איזה משהו בתוכי שהוא חזק ממני. עוד פעם בתוכי. מישהו בתוכי. אני יותר כאילו... משהו בתוכך חזק ממך? כן. ומי אתה? אתה משהו אחר? הוא בתוכך והוא חזק ממך? הרצון חזק ממני. אז מי בסוף מחליט מה לעשות? הרצון. אז מי אתה? מישהו אחר? אני אהבת של הרצון. אתה אהבת של הרצון? לצערי. לא יודע, אנחנו שואלים. אני עונה, לצערי. זאת אומרת, יש איזה רצון שהוא שולח אותך למשימות? כן, לגמרי. זהו, זה לא אני. לא, אני... לא, זה לא, מה שהוא אומר זה לא יכול להיות נכון מסיבה אחרת. כי אם הוא באמת היה מבין מה הוא אומר, זה היה גורם לכך שכשהוא אומר אני, הוא היה מתכוון לרצון. כשאתה אומר אני עשיתי, מי שלח אותך לעשות? הרצון. אני זה, מי עשה את זה? הרצון. יש משהו שאתה עושה ולא הרצון? אני בשליחות הרצון. יש משהו שאתה עושה ולא הרצון? כל מה שאני עושה זה בשליחות הרצון. יש לך יכול, יש משהו שאתה מרגיש, יש משהו שהוא שלך בלי קשר לרצון? יש משהו שאי פעם עשית בלי הרצון או... אני לא חושב. יש הישג שהשגת בלי ש... בלי שרציתי להשיג אותו? לא, יש הישג שהשגת בחיים נגיד? כן. מה הדוגמה? זה מראה שהוא לא הבין את מה שהוא אמר קודם. למה? איזה הישג השגת? את הבן שהוא לא הבין? שולה משהו הרצון. כי אם, איך יכול להיות שאתה השגת אותו, זה מישהו אחר שלח אותך. אבל לא יכולת לשלוט בזה. איזה הישג השגת לדוגמה? הייתי ספורטאי הרבה שנים. יפה. אתה היית ספורטאי? למה יכולת לעשות אחרת? אם רובוט היה בא ואומר, השגתי הישגים, זה היה הגיוני? לא. למה לא? כי אתה אומר לו, מישהו הפעיל אותך. כן. אם אתה באמת בטוח שכל ההישגים שהשגת, הם בכלל תוצאה של הרצון שלך, אז איך אתה חושב שאתה השגת אותם? הרצון שלי חלק ממני, לא? הרצון שלי חלק ממני. מה זה חלק ממך? אמרת שהוא משעבד אותך, אתה צריך להחליט, הוא חלק ממך, אתם עובדים בשיתוף. זה משהו בכלל שמשעבד אותך. שנייה. אתה עובד אצלו, הוא עובד אצלך, או אתה בשיתוף פעולה? או שאתם אותו אחד בכלל? אני עובד אצלו. עובד אצלו, אתה יכול להתמרד נגדו? אתה יכול לפטר אותו? בשביל זה אני פה. כרגע, מה אתה חושב? הוא שולט בך מבחינתך? כן. אוקיי. אם הוא שולט בך, אז אני שואל אותך עוד פעם, האם פעם הצלחת לעשות משהו, האם אתה הצלחת פעם לעשות משהו? האם אתה מסוגל ללכת ברחוב ולהגיד, אני הצלחתי במשהו? יש משהו שאתה מרגיש שהצלחת בו בחיים שלך? שאתה הצלחת בו בחיים שלך? האם זה יהיה נכון לתת לך את הקרדיט על זה שהמצאת את זה? לא. כי לא, אתה המצאת את זה, נכון? מי המציא את זה? מישהו אחר? מישהו שם צייץ. האם זה נכון לתת לך את הקרדיט על זה שהגעת לפה דוגמה? או על זה שהצלחת לעשות משהו? או לי או לרצון שלי, אפשר אפילו להתחכם על זה. מי האמת? לא, מה האמת בסוף? אני, הרצון שלי, שלחתי לך. אוקיי, לך אפשר לתת קרדיט על משהו? לפי איך שאני... מה זה לפי איך ש... מה האמת? לא, כי אני לא כזה חד משמעי, כי אני באמת לא בטוח בזמן שאני אומר. בהנחה שזה הרצון שלך. זה הרצון, כל מה שאני עושה, אני לוקח את הרצון. עכשיו, יש משהו שנכשלת בו פעם, שאתה מתבייש שנכשלת בו? כן. אתה נכשלת בו? מי אתה בכלל? זה כמו שהרובוט יגיד, אה, נכשלתי. לא נכשלת, מה אתה רוצה? מי שתכנת אותך, תכנת גרוע. כאילו, אם אתה באמת היית חווה, כאילו, תצמד לאמת. זה מה שהוא אמר לך קודם, הוא בחור חם, אחת תצמד לאמת. תצמד לאמת, אם אתה באמת חושב שהכל זה מהרצון. אז איך יכול להיות שאתה מרגיש עדיין שיש לך הצלחות או כישלונות? אבל הרצון שולח אותך למשימות. ואתה יכול לבחור לא להצליח? לא, אתה לא... או שאתה נכשל במשימה, או שאתה מצליח במשימה. רגע, לא, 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 לא. למה? הרצון שולח אותך למשימות או הרצון משתמש בך כדי לבצע משימות? אז זה הרצון שולח אותך למשימות, הרצון גם מבצע את המשימות. וכמו שהרובוט יגיד, הוא רק שלח אותי למשימה. מה זה שלח אותך למשימה? הוא ביצע באמצעותך את המשימה, הוא לא שלח אותך למשימה. האם הרצון שולח אותך למשימות? תראה, כששולחים את החייל לקרב, הוא יכול להגיד לברוח מהקרב. אבל הרצון שולח אותך, אתה יכול לברוח ממנו? כאילו, מה זה שולח אותך? למה יש מצב שהוא לא עומד שם ומפעיל אותך? מה זאת אומרת?
אתה אומר, הרצון שולח אותי לבצע משימות. כן. אבל הוא שולח אותך, או שהוא מבצע את המשימות גם כן? מה אתה עושה בכל הסיפור הזה, חוץ מהרצון? אתה עושה משהו בעולם? אני סוג פיון של הרצון שלי. אתה עשית פעם משהו בחיים שלך? מה שנולדת, יש משהו שעשית? בשליחות הרצון. שאתה עשית? אני עשיתי בשליחות הרצון. הרצון שלח אותי לעשות. אתה עשית את זה או שהוא עשה באמצעותך? הוא שלח. האם זה יהיה הגיוני שהעת, נגיד, אני כתבתי את הספר? כן, אני בשליחותו. אתה בשליחותו או שהוא השתה לו כלום, מותק עת? אז אני רק כלי של הרצון. מה? אז אני רק כלי של הרצון בעצם. מה אתה חושב? מה נסגר איתך? יש לו מקווי. אז מה? מה זה מפריע לך אבל? יש אותי. מה זה מפריע לך? את לא נמדה, הוא לא... הלאה. אני שואל שאלה. האם אתם מבינים לאיפה זה מוביל? אני לא מבין. אני לא מבין כל כך. אני אומר כזה דבר. אני אומר שאתה צריך בעיקר לברר עם עצמך את האמת. מה שתצא התשובה תצא, רק תדע את האמת. אם האמת היא שהרצון שולט בך, אז אתה צריך, אתה צריך לקחת את הרעיון הזה, לתת לו לחלחל בתוכך, עד שאתה תחווה את זה ב-100%. מה אני אמור לחוות? שאתה כלום, ושיש רצון שהוא מנהל את הכל. אני רובוט וכלום. אגב, זה גם יפתור את הבעיה. נכון. כי אז אתה כלום. אין לי כלום, אין לי שום, אני לא שולט בעצמי. לא זה. אני כלום. לא, השאלה מה האמת, בסדר. מה בסוף מה האמת? נכון. יש לו קצת מעלית. יש לו קצת מעלית. שינסה. זה מה שהוא עושה, מה ההתמרדות לסדר? אז שלא יספר לי שהרצון שולט בו ושהוא לא יכול להתמרד, רק המטרה פה זה לברר את כל הדברים, לברר, אוקיי, מי בסוף מחליט? אני? הרצון שלי, שנינו ביחד, הוא מחליט לי, אני מחליט לא? מי בסוף? מי פה אלוהים בסיפור? מי האלוהים? שני אלוהים? אני אלוהים? הוא אלוהים? הוא נהל אותי, אני נהל אותו? עכשיו, אני אומר לך שהבירור של הדברים האלה, אולי אני אבדל ביניהם בכלל, הבירור של הדברים האלה, אם יהיה לך ברור מי נתן את ההוראה, למה עשיתי את מה שעשיתי, אם תבין את זה, שיהיה לך בטוח 100% סגור, סופי, זה הכל מהרצון, הכל ממני, הכל משום מקום, הכל משנינו, לא משנה, כשיהיה לך ברור 100%, לא משנה איזה תשובה תגיע, סיימת את המשחק. אוקיי. כרגע די ברור לי שאני שליח של הרצון שלי. אוקיי, עכשיו אם אתה שליח של הרצון, עכשיו השאלה היא... אני כמו שאתה אומר, העץ של הרצון שלי. עכשיו, אם זה נכון, אז לצורך העניין, אתה גם כן לא אמור לשאול שאלות, כי לא משנה מה אני אגיד לך, בסופו של דבר מי שיחליט מה תרגיש זה הרצון. ורצון לא ילך נגיד עצמו, ברור לי ש... אתה מביא לפי מה הרצון שלך עובד, ולפי מה הוא מחליט מה תרצה. עכשיו אני אומר לכם משהו מעניין, תקשיבו, נגיד שבן אדם אומר כל מה שאני עושה זה אלוהים גורם לי לעשות, נניח, לדוגמה, אני אומר לכם שמי ש... אבל אוקיי, ולמה אלוהים גורם לך לעשות את זה? לא יודע. עכשיו אני אומר לכם שאני שואל את הבן אדם, אוקיי, ולמה אתה לא יודע מה אלוהים גורם לך לעשות? כי זה לא אני, זה הוא. עכשיו תקשיבו טוב טוב, אם בן אדם ילך עם ההתבוננות שאומרת, אלוהים גורם לי לעשות הכל, הרצון שלי גורם לעשות הכל, לא משנה מה, כל מה שאני עושה זה אינסטינקטיבי, לא משנה, והוא ייקח את המחשבה הזאת וייתן לה למלא אותו, ולהקיף אותו בכל המרחב שלו, זה יעביר אותו לממד אחר, זה כאילו יגרום לך להגיע למצב שכשאתה תגיד אני תתכוון לאלוהים. ואז אני אשאל אותך, ואז אחר כך אני יכול לשאול אותך, ולמה אתה רוצה כאלוהים? אז אתה תגלה את התשובה. לא הבנתי את זה, אפשר עוד פעם לחזור? אני אסביר את זה עוד פעם. מה כזה דבר? בוא נגיד שבן אומר, מי שמפעיל אותי זה הרצון. מי שמפעיל אותי זה המחשבה, לא משנה, ממישהו אחר. כי אם אתה מפעיל את עצמך, אז אם אתה באמת חווה שאתה מפעיל את עצמך, אין שאלה. אבל זה אתה, לא הרצון שלך, המחשבה שלך, זה כל... הסך של כל הדברים האלה, זה אתה, לא? אוקיי. מי אני? אני סך כל הדברים האלה. כן? שהם אתה או לא אתה? שהם אתה? כן. לא, אתה הם, אבל שאתה, המחשבה שלך היא אתה. כן, חלק מהרגע שלי, המחשבה שלי, הרצון שלי,
יש לך בהם שליטה, יש לך בהם שליטה כלשהי, לך. אתה ביטוי שלהם... רגע, תעצור. אתה ביטוי שלהם. אתה לצורך, מה הוא אומר בעצם? תקשיבו, מה הוא אומר? הוא בעצם אומר, זה כמו נגיד שאני אקח פנס, צבע אדום ויעיר על הקיר, פנס הצבע ירוק, את כל הצבעים, אז יראו על הקיר איזה צבע. עכשיו, הצבע זה הוא, אבל הוא אומר, אני, זה ביטוי שלהם, נכון? אבל יש כאילו כמה ישויות שאתה ביטוי שלהם, אבל אתה בפני עצמך, אתה משהו? אומר, לא, אני ביטוי שלהם. בסדר? כן. אין בעיה. אתם מבינים? הוא אומר, אני בכלל, לא, זה לא שאני ביטוי של מישהו אחד, אני בכלל ביטוי של שלושה, כאילו באו שלושה אנשים, כל אחד הקרינו את ההולוגרמה שלו, וביחד מה שיצא זה אני. המחשבה, הרצון, הרגש, כן. כאילו זה מערכות הפעלה שאיכשהו התחברו ביחד ויצרו מפלצת ש... כמו בסרטים. רובוט, כלום מפלצת. אוקיי, עכשיו אני אומר לך, שאם אתה תיקח את המחשבה הזאת ותתבונן בה, ואת כל החיים שלך תיישר לפי המחשבה הזאת. זאת אומרת, האם אתה חושב שהמחשבה שאומרת, אני ביטוי של רצון, רגש, מחשבה, אמונה. כן. זה, המחשבה הזאת היא אמיתית? האם התפיסה הזאת שאומרת... לא אמרתי את זה, אני מאמין שזה אמיתי. אוקיי, אוקיי. סלם, סלם. עכשיו, אני אומר שהמחשבה הזאת תיתן לה למלא אותך. תן למחשבה הזאת למלא אותך. מה זה אומר למלא אותך? זה אומר שכל מחשבה שאתה חושב מהיום, אתה צריך לוודא שהיא מתאימה למחשבה הזאת. לדוגמה, המחשבה שאומרת, אני רוצה להצליח בחיים. היא מתאימה לזה? לא בדיוק. למה לא? כי כשאתה אומר אני, אתה צריך להתכוון לשלושתם. אתה צריך להגיד, הרגש שלי, הרצון שלי, במחשבה שלי, רוצים שאני אצליח בחיים. נכון. להגיד, אני רוצה להצליח בחיים, זה לקחת קרדיט. אנחנו, כאילו... סבבה. סבבה, לא משנה לי מה. מה יותר אמת? אני רוצה להצליח בחיים, או המחשבה, רגש, רצון שלי, רוצים להצליח בחיים? מה יותר אמת? המחשבה, רצון, הרגש. יפה. שישוב שאני, כאילו, זה, לפי איזה הגדרה פנימית שלי... דוגמה, דוגמה נוספת. לא, אבל אתה... זה מה שמרגילים אותי, כמו שכבר אמרת. אבל אתה משהו ממשי. לא, זה מהות וצורה. מהות וצורה. אני שינוי של שלושתם. אתה הצורה של שלושתם. הם המהות שלך. הם מרכיבים אותי. הם המהות שלך, הם מהווים אותך, הם המהות שלך. אתה הצורה שלהם. נכון, זה הגוף שלהם, לגמרי. בדיוק. אתה צריך להיצמד למהות. אין יותר צורות, רק מהות. אוקיי? אתה מבחינתך חושב רק על המהות. הרצון, רגש, מחשבה שקיימים, יוצרים אותי וגורמים לי לרצות לעשות משהו. נכון. ככה לחשוב. עכשיו דוגמה. אם אתה נגיד עוברת לך מחשבה בראש, הצלחתי לעשות ככה וככה, רגע, הצלחתי, או הרגש, הרצון והמחשבה של מישהו שיצרו אותי, גרמו לי להצליח. יצרו אצלי תחושת הצלחה. נכון, כן, כן. יפה. אבל את זה אתה צריך... אבל את זה... לא, לא מאמין בזה. זה צריך להתחיל לחוות. זה נקרא להיצמד לאמת. מה זה אומר להיצמד לאמת? הגעת למסקנה שהכל זה רגע של רצון מחשבה? להיצמד לאמת פירושו שכל מחשבה שעוברת לך בראש, אתה מקייל אותה לפי מה שנראה לך האמת. ולעתים פתאום עוברת לך מחשבה, אני מפחד להיכשל? רגע, זה בכלל לא אני מפחד להיכשל. זה הרגע שהרצון במחשבה שלי, הם מפחדים להיכשל. פתאום עוברת לך מחשבה, רגע, מה יקרה לי? לי לא יכול לקרות כלום. הרגע שהרצון במחשבה שלי, להם יכול לקרות משהו. אבל עדיין זה... להצמד לזה. עכשיו, אני אומר שאם אתה נצמד לזה ואתה באמת מגיע למצב, שכל פעם כשאתה אומר אני, עד בסופו של תהליך, זה יביא אותך למצב... התמזגות כאילו. שכשאתה תגיד אני, אתה כבר תתכוון להם. ואז כשאני אשאל אותך מי אתה, אז אתה לא תגיד לי... אני זה שילוב של הרגש רצון מחשבה. אתה תגיד, אני זה הרגש, יפה. ואז אני אשאל אותך, למה אתה רוצה ככה וככה? אתה לא תגיד, אני לא יודע, זה הרצון שלי, כי אתה כבר הרצון. אז אתה כאילו, אתה כאילו מתחבר רגשית למקום בתוכך, שכשאתה תשאל למה אני רוצה, אתה כבר תהיה במקום אחר שמנו, אתה שואל. אתה הבנת את זה, אתה? אני לא הבנתי את זה, אתה לא יודע ככה. זה חיוב. לא, זה סיפור גדול. האחרון אני לא יודע. נכון, לא, אבל תקשיבו. התשובה לשאלה, למה העולם קיים, מי יודע את התשובה לשאלה הזאת? העולם. אבל מאיפה אני יכול לדעת למה העולם קיים? אני העולם? אוקיי, אתה לא העולם. למה אתה עושה את מה שאתה רוצה? כי
העולם. אוקיי, אם אתה מתחבר למחשבה הזאת, בסוף אתה תגיע למצב שכאשר אתה תגיד אני, אתה תרגיש העולם. עד כדי כך שיבוא רגע, כרגע אתה אומר אני, אתה מתכוון לזה, וזה העולם. יבוא יום שכשאתה תגיד אני, אתה תתכוון לזה. כאילו כשזה יגיד אני, הוא מתכוון לזה, לעולם. כאילו כמו כדור הארץ מדבר, העולם מדבר. ואז כשאתה מחובר לזה חווייתית, השאלה תמשיך לרוץ, למה אני רוצה, למה אני פועל, אבל אז אתה שואל את זה לא במקום של אני בתוך העולם, שואל למה העולם, זה אני העולם שואל למה אני רוצה. אז כשאני אומר אני, אני צריך להתכוון, בעצם, אני מתכוון לרצון רגש מחשבה? כשאתה אומר אני, מה אתה חושב שזה? רצון רגש מחשבה? כן. שהם אתה? כן. אוקיי. מעכשיו, כל פעם שאתה אומר אני רוצה, אני הצלחתי, אני נכשלתי, אני מבין, אני חושב, אני יודע, אני זוכר, אני משהו, זה לא אני, זה הם. הם, כן. ומה זה כאילו ייתן לי אם אני אעשה? זה ייתן לך, כשאתה תגיע למצב, זה ייתן לך להתחבר לעצמך, זה ייתן לך להגיע למצב שכשאתה תגיד אני, אתה באמת תתחיל להרגיש את זה מהפרספקטיבה שלהם. אני אבין, אני בעצם אבין אותם פה ויותר? את המחשבות שלי, הרצונות, שאני אבין את הרצון? קודם כל תהיה מודע לקיומם יותר. לא יגיד אני הולך, מי אתה בכלל? אתה רק ביטוי שלהם. אמרו, תזכור אותם יותר, תתבונן בהם, עד כדי כך שכאשר אתה תגיד אני, אתה תתחבר אליהם, ואז אתה תגלה שיש בסוף עוד אחד אני לפניהם, ואז אתה תהיה הוא. מה זאת אומרת עוד אחד לפניהם? כי הרגש רצון מחשבה, מי בסוף מחליט להם איך להתחבר? ומי מחליט להם איך באיזה שילוב להיות? מי מחליט מה הערכות שלהם? יש עוד מישהו לפניהם. אבל כדי לגלות מי הוא, אתה קודם כל צריך לעבור למצב שכשתגיד אני, אתה לא תגיד זה הרגש והרצון שלי, אתה תגיד אני הרגש והרצון שלי. מבחינתך כרגע יש אני והרצון שלי, אני והרגש שלי, אני והמחשבה שלי. ויש בנם שאומר אני, הוא לוקח אחריות, אני זה הרגש והרצון, אז זה אני, זה לא שלי, זה אני. כן, נכון. ומהמקום הזה אתה נכנס פנימה, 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 עד שאתה תגלה מי אתה באמת, ואז שתגלה מי אתה באמת, לא תהיה שום שאלה. מה המדרגות אומרות? מודעות. אני רוצה, למה אני רוצה? רגע, זה אני רוצה, זה הרצון שלי רוצה. התחיל לסדר את המוח. לא, אבל אתה זוכר את זה? כי אם כן, אם מישהו אומר לפטר אותך, אתה אומר, מה אכפת לי? אבל יהיה לך רע. לי יהיה רע, לרצון שלי יהיה רע. אבל זה אני, הרצון שלי זה אני. אז פתאום אתה זה הרצון שלך. לא, אמרתי את זה מלכתחילה. שזה אמרתי את הדברים שמרכיבים אותי. אני מורכב משלושתם. כשאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? אתה צריך להתחבר כמה שיותר למהות. כשאתה אומר אני, להתכוון לדבר הכי עמוק שהוא אתה. והרגש והרצון שלך, מאיפה הם באים? ממני? מאיפה אתה בא? יש פה איזה פרדוקס כזה. לא, לא, לא. צריך לבדוק את הנושא הזה, לשבת אחת ולתמיד, להבין מי אתה. מה זאת אומרת, מי אני? אתה אומר אני, מי זה? אתה השתקפות שלהם, הם השתקפות שלך, כאילו... הדדי לגמרי איך שאני רואה את התמונה. זה כאילו ממש משהו שאין לו תשובה, כאילו... אין לו תשובה? פרדוקס דבר, שאין לו תשובה. פרדוקס? כן, ואני רואה את זה כפרדוקס לגמרי. היה אחד שאמרו לו, בוא תיפטר מהחמאס. אמר, אבל אי אפשר. אמרו לו למה? אמר, זה פרדוקס. אמרו לו, זה לא פרדוקס, אתה לא רוצה. שמעתי את זה. אחד אמרו לו, בוא תיפטר מהחמאס. אמר להם, אי אפשר. כן. אין איזה תשובה. אמרו לו, למה אתה אומר שאין איזה תשובה? אמר, תראה, יש דברים שהם פרדוקסים שאין להם תשובה. מה, אתה יכול להיפטר מהחמאס? זה פרדוקס, אין איזה תשובה. למה? אמרו לו, לא שאין איזה... אמרו לו, למה? אמר, כי זה פרדוקס. אמרו לו, זה לא פרדוקס. אתה לא רוצה להיפטר מהחמאס, ולכן אתה אומר שזה פרדוקס. תירוץ. אז ממי אני לא רוצה להיפטר?
אל תדחוף לי את המילה פרדוקס. מה קשור בפרדוקס? יש לך פתרון, זה לא רואה שזה פרדוקס. אחד ו... הילד בכיתה, הילד בכיתה שאלו אותו שאלה במתמטיקה, הוא לא ידע. אמרו לו, למה אתה לא עונה? אמר לה, מורה, מה, את מנסה להתקיל אותי? את שואלת אותי שאלות שאין להם פתרון של פרדוקס? אמרו לו, לא, זה, זה לא פרדוקס, רק אתה לא, לא, לא עשית את השיעורים, אז אתה לא יודע מה התשובה. אתה ישר פרדוקס, פרדוקס. מה פרדוקס? אין תשובה, באופן אין תשובה. מה אין תשובה? חכה, שאב, תזיע, תזה. רגע, שכחתי מה השאלה. באמת, באמת. איך לוח, לוח. או שנחזור איפה שהיינו. אני אגיד לך מה התשובה, לא מה השאלה. מה אכפת לך מה השאלה? אני אתן לך את התשובה. לא יעזור לי אם אתה חושב את השאלה. התשובה אומרת שאתה צריך לנסות להבין את עצמך כמה שיותר, ובסוף תגלה מה שתגלה. אבל אז תהיה לפחות בטוח בזה. שתהיה בטוח בזה, יהיה אפשר להתחיל לדבר הלאה. כרגע, אפילו בבסיס אתה לא בטוח. אתה אפילו לא בטוח מה אתה רוצה, אתה לא בטוח בכלום. איך אתה רוצה להתחיל לנוע פה בעולם? אני לא בטוח באיזה כיוון ללכת בשביל להבין מה אני צריך להבין. כאילו, אתה מבין? מאוד פשוט. תבדוק מה אתה יודע, ותברר שאתה מבין את זה. יש דברים שאתה יודע, נכון? מה זאת אומרת? אתה לדוגמה יודע. אתה יודע, נגיד שאתה רוצה שיאהבו אותך, משהו דבר מקום, אתה יודע כבר. תתחיל לברר מה אתה צריך להבין את זה. למה כאילו? לשאול את עצמי, למה אני רוצה? כן, נתחיל להיכנס פנימה, רגע, למה כל כך חשוב לי שאוהבו אותי? מה יש מאחורה? זה מחויב שאני ארצה את זה? אני בוחר לרצות את זה? אני יכול לרצות את זה? אני גורם לעצמי לרצות את זה? אם אני רוצה, זה עושה לי טוב, אם אני לא רוצה, זה עושה לי רע. התשובה היחידית שיש לי, תשובה שאתה לא אוהב, כאילו. לא, לא, אל תיתן לי תשובה בנאלית, לא, לא. כן, אין, אין. אתה חושב שאתה יודע? הכל, אתה יודע, הכל. אני משאר אין משער שכן, התשובות משער, נראה לי, אולי, אינסטינקט, אין דברים כאלה. צריך תשובות מוחלטות. תראה, אם הוא לא בדעת, ככה הוא זאת, אבל זה... לא, חשבתי. אני אומר עוד פעם, לקחת תהליך רגשי של אני רוצה משהו, ולנסות כמה שיותר להבין את זה. האם אני חייב לרצות את זה? האם זה שאני רוצה את זה, זה עושה לי טוב? האם עצם זה שאני רוצה את זה, זה עושה לי רע? מה זה עושה לי טוב? מה זה עושה לי רע? למה אני רוצה את זה? מה האינטרסים שלי לרצות את זה? אולי כי זו התכלית שלי. תפסיק עם אולי, חכה רגע, תקשיב. אני מסביר, אני נותן לך שאלות לשיעורי בית. שאלות.